שלום חברים וברוכים הבאים לסווטה טרו סופ. אני סווטה, מה שלומכם? היום מכין אחד הקלאסיקות בסבונאות, קלאסיקה מספר 3, שזה סבון תפוז. סבון עם גרידת תפוז תכונה בתוך הסבון וחתיכת תפוז מיובש על הסבון. אשתף אתכם בגרסה שלי של הקלאסיקה הזאת. אני אוסיף קרם קוקוס אבקתי לבלילת הסבון, על מנת להגביר קרמיות בהקצפה של הסבון. מתכון לסבון כמובן בסוף הסרטון. אשמח לקבל את התגובות שלכם, אם אהבתם, מה הייתם עושים שונה, מה הייתם משפרים, משנים, ואם אתם רוצים לראות עוד סרטונים. אז בינתיים בואו נכין סבון. אתם מכירים את העצים האלה, עצי תפוז דקורטיביים, שיש המון ברחבי הארץ, הם מקשטים כל מקום ומקום. אז הלכתי לאחד העצים האלה להשיג לי תפוזים. כי חבל, התפוזים האלה נזרקים ונרכבים ואין בהם שימוש, הם לא למאכל. לאחר שטיפה קלה וייבוש עם מגבת, אני מתחילה לחתוך את התפוזים עם סכין חלקה, רחבה, לחתיכות בעובי פחות מחצי סנטים. העובי האופטימלי הוא 3-4 מילימטר. חתיכות עבות יותר מאלו בסופו של דבר יעלו בעובש, הם לא יתייבשו עד הסוף. אז התפוזים, למרות שהם לא למאכל, יש בהם המון מיץ. אני ישירות שם אותם על נייר מגבת סופג, על מנת שכל המיץ הזה יספג. יש המון מיץ בתפוזים, אפילו שהם לא למאכל. אז אני חותכת את החתיכות ומנגבת אותם ממש. אפשר לראות שאני מנגבת עם הנייר סופג לפני שאני מכניסה אותם לייבוש. אני אייבש אותם במכונה מיוחדת. היא נקראת מכונת ייבוש מזון. אני קניתי אותה באלי אקספרס, היא עלתה לי בסביבות 250 שקל עם משלוח עד הבית. וזה מחיר של חצי מהארץ, נכון לקיץ 2022. אוקיי, המכונה מגיעה עם מגשים שבהם צריך לשים את הפירות וירקות שמייבשים אותם, במרווחים כמובן. המרווחים צריכים להיות בשביל שהאוויר היבש יעבור בין החתיכות. צריך לרווח בין החתיכות, גם מבחינת השכבות וגם אחד מהשנייה. מלמעלה יש אפילו מגש עם מין תחתית כזאת שאפשר לייבש שם אפילו קליפות. אפשר מקליפות האלה אחר כך לעשות גרידה וזה נפלא. תקע מתאים לשקעים ישראלים ולמתח חשמל ישראלי. שזה גם דבר נדיר במוצרי חשמל מחול. לפי הוראות שימוש אני מכוונת את הזמן ואת הטמפרטורה של ייבוש. בהתחלה כיוונתי ב-65 מעלות צלסיוס. לינק למכשיר הנפלא הזה מתחת לסרטון כמובן. כעבור 6 שעות, נכון, צריך סבלנות, פתחתי את המכשיר והתחלתי לבדוק איזה חתיכות התייבשו ואיזה חתיכות לא התייבשו. חתיכות עבות מ-4-5 מילימטר, השמנות יותר, נשארו עדיין קצת לחות ורקות, שמתי אותם לשעת ייבוש נוספת. כמו שאתם רואים, עכשיו אני מתחילה לחתוך את העיגולים של תפוזים, למדוד אותם שהם לא יהיו יותר גדולים מ6 סנטים, כי זה הרוחב של הסבון שלי. אני הולכת לעשות סבוני סקיני, אני אוהבת סבוני סקיני, מי שלא יודע. אז בשביל אחר כך לקשט עם התפוז הזה את החתיכה מלמעלה, אני חייבת שהגודל יהיה ממש מדויק. אני מתחילה לשקול חליטת מערבה, זה יכול להיות כל נוזל באשר הוא, אני מקפיאה אותם, אני שוקלת סודה קאוסטית. לשאלה למה אני מקפיאה את הפאזה המימית, יש לי תשובה כזאת. כאשר מוסיפים סודה קאוסטית ישירות למים, המים מתחממים לטמפרטורה מאוד גבוהה, במיוחד בקיץ. ולוקח המון זמן לחכות שזה ירד, שהטמפרטורה תרד לטמפרטורת עבודה נורמלית. אני משתמשת בפאזה מימית קפואה, מתוך אמונה שמשהו מהחליטה, משהו טוב נשאר, וזה גם חוסך לי זמן המתנה להתקררות של הפאזה. את השמנים הקשים אני כבר אימסתי, עכשיו אני שוקלת שמן זית ושמן קיק, לאט לאט לאותו כלי, אני לא שוקלת בנפרד ואני ממיסה את השמנים במיקרוגל.
חימר לבן ממצק את הסבון ועוזר לשמור על הריח של הסבון לטווח ארוך יותר. הוא סופח חלק מהריח והסבון ריחני פשוט יותר זמן. אני משתמשת בחלב קוקוס מיובש באבקה, לינק מתחת לסרטון כמובן. אני לא רוצה להשתמש הפעם בנוזל, אני אשתמש ישירות באבקה. חלב קוקוס מוסיף קרמיות, הוא מכיל סוכרים, מגביר הקצפה ומעביר את הסבון לדרגה של luxurious. סודיום לקטט, מלח טבעי להימצאות מהירה יותר של סבון וברק של סבון. אני בודקת טמפרטורה רק בשביל הפרוטוקול, טמפרטורה טובה לעבודה, פחות מ-40 מעלות. אני מסננת את הפאזה הימית על מנת להוציא חתיכות שלא נמסו וכל מיני חתיכות של חליטה, ומגיעה לאמולסיית צבע. לינק לסרטון על אמולסיית צבע יש לכם עכשיו. זה שמנים אתרים, אני משתמשת לבנדר, מייצ'אנג ותפוז מזוכח 5 פעמים, כך הוא נשמר טוב יותר בסבון, הסבון יהיה יותר ריחני. ומעבירה עם הבלנדר ערבוב קל, על מנת לא להתקדם יותר מדי בטרייס. אני מחלקת את בלילת הסבון לשני חלקים, בערך שליש ושני שליש או רבע ושלושת רבעי. לחלק הגדול של הסבון, לרוב הסבון, אני אוסיף קליפת תפוז תכונה לפודרה, ממש. אם אתם רוצים יותר פילינג, אז אתם צריכים לחפש משהו שהוא פחות אחיד כזה, פחות דק. על מנת לחזק את הצבע הכתום של התפוז, שייתן צבע חום בסבון בסופו של דבר. אני מוסיפה מיקה כתומה של ברמבלברי, כמובן שיהיה לינקים לכל הדברים מתחת לסרטון. ידנית אני מערבבת, כי אני לא רוצה להתקדם בדרייס, אני מערבבת בסבלנות, עד שאין גושים, לא של קליפות תפוז ולא של מיקה. עכשיו אני מוסיפה טיטניום דיאוקסיד, נמס במים, על מנת שהוא יתפזר טוב יותר, צריך להשתמש טיפה בבלנדר, כי להזכירכם הוא מתפזר, הוא לא נמס, אז טיטניום דיאוקסיד ננו. אוקיי, אז יש לי עכשיו שני צבעים, אני עוברת עם הספאצ'ולה שוב, בודקת שהכל נוזלי באותה רמה. אני אמזוג את הסבון לתבנית האהובה שלי עם נייר המקופל, לינק לסרטון של קיפול הנייר המושלם, יש לכם עכשיו למעלה. אני מוזגת את רוב הסבון הכתום לתוך התבנית, באמת העיצוב הוא לא מורכב מדי ומתאים אפילו למתחילים. אוקיי, אני מוזגת את החלק הכתום ועכשיו מתחילה למזוג את החלק הלבן. אני עושה מה שנקרא drop swirls, כן, די מקרוב, אני מוזגת יותר מקרוב, יותר מרחוק את החלק הלבן, וככה הוא לא באופן אחיד, לא כשכבה, אלא כטיפות נכנס פנימה. עם צ'ופסטיק רגיל אני מוסיפה סווירל כזה סיבובים לכיוון אחד וקצת לכיוון שני, כי אני לא רוצה שטיפות יהיו ממש טיפות, שיהיה יותר אוריקן, שיהיה יותר סווירל. לדעתי אמור לצאת יפה. את הסבון שנשאר, גם כתום וגם לבן, אני מחלקת אותו בשורות, מוזגת אותו כזה שורה שורה, הנה גם לבן, כי אני רוצה לעשות את החלק העליון של הסבון קצת יותר מעניין ופחות משעמם, וגם לנצל את כל הסבון שיש לי בכלים, לא לזרוק אותו. אוקיי, שוב פעם עם הצ'ופסטיק, אני עוברת לא עמוק, כן, ממש שכבה עליונה, רק לקטע עיצובי, למעלה למטה, אתם רואים שכבר יש עניין, הפסים הכתומים והלבנים משתלבים אחד עם השני, יפה כזה, במין שטיח מקסיקני כזה. אני מוסיפה גם כאן פסים באמצע, כאלה מנוגדים, שם אני אדע איפה להניח את התפוזים. בשביל לסמן, כן, שוב פעם. אז עכשיו אני לוקחת את התפוזים החתוכים ומסדרת אותם. אתם אולי לא רואים, אבל על החלק של העץ, של התבנית, מסומן אצלי הרוחב של הסבון אינץ', ואז אני יודעת איפה להניח את החתיכות. הסבון די נוזלי, ולכן אם החתיכות תפוז נופלות ולא מחזיקות, צריך לייצב אותם חזרה.
אז אפשר לראות שאחרי שמסדרים את השורה הראשונה, השורה השנייה והשלישית כבר קל יותר לסדר, פשוט לסדר את החתיכות במקביל אחד לשנייה בהמשך. כמה שניות של סידור התפוזים, תהנו מהצבעים. תראו, הסבון יצא ממש דומה לאיזושהי עוגה, הוא מריח נפלא, שילוב של שמנים מטריים פשוט משגע. סבון ממש שמח הייתי אומרת. אני מכניסה אותו לתנור שמחומם מראש, אני עושה לסבון CPOP ואני משאירה את הסבון עד שהסבון מתקרר. כעבור 24 שעות הגיע הזמן לחלץ את הסבון מהתבנית. החילוץ מתבנית עם נייר מקופל מאוד קל. הסבון ממש מוצק וקל להוצאה, הוא לא רך, כאילו יותר נכון הוא רך מספיק בשביל לחתוך אותו, והוא לא רך בשביל להימרח. אתם רואים הוא ממש כבלוק אחד. אני לוקחת את הכלי ומתפללת לא לפגוע בחתיכות של תפוזים, כי חלק מהם היו גבולית על רוחב של 6 סנטים, כי אני חותכת את הסבונים לרוחב של 6 סנטימטר. יופי, זה יצא ממש על המילימטר. אוקיי, אני מסדרת את הסבון לפי חתיכות של תפוז שיהיו במרכז של החתיכה, וככה אני חותכת את הסבון. תקשיבו, כל חתיכה זה הפתעה בפני עצמה, והדרופ סווירל שעשיתי אותו עם הסווירל עם צ'ופסטיק אחר כך, אז זה מה זה מוסיף, זה ממש יפה ומעניין. אז אני חותכת וכמו ילדה קטנה מסתכלת על כל חתיכה וחתיכה ומתלהבת מהריח, מהצבעים ומהתחושה של סבון, הוא מרגיש ממש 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 נעים. אז תראו איזה דוגמאות שונות אני קיבלתי, ואני חושבת שזה ממש מעניין, וזה הקסם בהכנת סבונים בעבודת יד, שהם כל כך שונים מאותו מתכון ובאותה תבנית אפילו. אני מורידה פינות של הסבון, ככה אני עושה, הסבון נראה מטופח יותר, נגיד ככה, ועכשיו אני מנסה להחתים אותו ישירות אחרי חיתוך. הנה אני אקח 3 חתיכות ואני אבדוק אם החתימה תהיה טובה. אוקיי, בואו נראה. כן, זה יוצא דווקא לא רע בכלל, אז אפשר להמשיך ולהחתים את החתיכות. החתימה יוצאת ברורה ולא שוברת את הסבון, והסבון מתנהג ממש יפה. הנה בבקשה תסתכלו יותר מקרוב, כן, ממש יוצא ממש טוב. אם אתם מרגישים שסבון שלכם עוד לא מוכן להחתמה, אפשר להשאיר אותו ליום יומיים. אוקיי, עכשיו מתכון של הסבון. פה במתכון, כמו שאתם רואים, אני טיפה מעגלת את הגרמים, כי 22.5% זה לא בדיוק 250 גרם, זה משהו כמו 240, אז אני מעגלת את הגרמים ובהתאם משנה את כמות הסודה הקאוסטית. כמה תמונות של החתיך, תכתבו לי בתגובות אם אהבתם. אם אתם הולכים לנסות להכין את הסבון הזה, אם הסרטון עשה לכם חשק להכין את הסבון, אז ביי בינתיים, ניפגש בסרטונים הבאים.